האושר שחוויתי בכדורגל זה דברים שאין להם תחליף. אין להם תחליף. ואני הצלחתי להפיק את המקסימום גם מהרגעים הקשים. It was a very good year. זה לא רוצה כלום. קומה 3, מחלקה לדמטו-אונקולוגיה, השתלות מוח 10. עשינו רק קבלה חיובית, כולו בדיקות דם, ועשינו קבלה... מה שלומך? שב, אל תתרום, בסדר. איך אתה מרגיש? הנה, לאט לאט. לאט לאט? כן, נהיה בסדר. אמונה חשובה. אמונה וכוח. אתה תנצח. כן, ברור. אני אעזור לך בכל מה שאני אוכל, זה אני מבטיח לך. רק תשמרו על הליגה. אתה צודק. אבל זה קצת פחות חשוב עכשיו, עם כל החשיבות זה. לא, זה נכון. אם אני יודע שאני יכול לעשות למישהו טוב, ללב, אני אעשה לו. אני לא אחשוב פעמיים. אני חושב שמהמצב הזה יוצאים רק כשנמצאים ביחד ועושים יד אחד. וצריכים לדעת להתמודד ברגעים קשים. כשקצת קשה וקצת לא הולך ושיש קצת בעיות, אז הכי קל זה לפרק את העסק הזה, ואני לא בנוי מהחומר הזה. המיתוג של מכבי תל אביב זה אבי נימני. זאת אומרת, מכבי תל אביב בעצם יכולה להפיק מאבי נימני משהו שהיא לא יכולה להפיק ממנג'ר אחר, גם אם המנג'ר האחר הוא מנג'ר אדיר. וזה את המנהיגות שיש לו במגרש. באמת מה שאמר אתמול נאור, שיש שם גם שלי בקטע של צריך לסדר את ההגנה בתסימון, ללמד אותם, זה הרבה... נכון? זה תפקיד של מאמן בעצם. אחרי להיכנס ללחץ עם כל מה שאומרים. לא, אני מדבר כאילו איך מכנים קבוצה. אני שמעתי את מה ששמעתי אתמול, ממנו ב-20 דקות לא שמעתי מאלי חודשיים שאני איתו. בשלט הסגנון. מה, אתם מקליטים אותו? בסך הכל אלי מאמן טוב. תשמע, אני מצטער שזה קרה. אין דבר קטע. הבנתי. אני כל כך אהבתי את הסיפור הזה של הכדורגל בגיל 8, 9, 10. אני זוכר שבימי שישי, אז היה תקליט כזה בהתאחדות, היית מתקשר בתקופת החורף, אם היה יורד גשם, אז בשביל לדעת אם יש משחקים או אין משחקים, לא היה פלאפונים ולא היה את כל השטויות האלה. אז הייתי צריך להתקשר לתקליט בהתאחדות שמודיע אם יש משחקים או אין משחקים. אז אני ביום שישי. ואז אני הייתי יושב בחלון והייתי מחכה, אתה יודע, שהעננים ייעלמו, שבאמת יהיה פתאום שהשמש תצא ושלא ירד גשם כשהם משחקים. מרוב שאהבתי את זה. אצלנו, הכדורגל שלנו זו משפחה מורחבת. כולם הלכו 10 שנים ראשונות לפחות, כולם היו הולכים למשחקים. אני לא הייתי הולכת. לא הלכתי, הייתה לי סיבה גם לפני כן שלא הלכתי, כי היום כללים אותו במגרש ולא אהבתי לשמוע את זה. לא הלכתי. ואני רואה שידור חי, וזה היה נגד הפועל תל אביב. ישבתי במגרש של הפועל זה היה,
ואוהדים מאחור, אפילו אוהדים של מכבי לא שיחקו אותו בתחילת המשחק. כל הזמן קיללו את אבי תוציא, תחצי החילופים, הם לא משחקים כאן והם לא משחקים כאן. 4 שחקנים של הפועל תל אביב ממתינים לכדור של חלפון, אבל אבי כהן שם עודף. הוא נפצע בראש, ואני לא ידעתי מה אני עושה. עדכון במצבו של אבי נימני, ובכן אבי נימני ראשו נפתח ושוטט דם, הוא פצוע גם מאחורי אוזנו וגם בראשו, הדם זולג על פניו של אבי נימני, בינתיים... נכנסים למגרש, אני רוצה להיכנס, אני לא יכולה להיכנס, אני דופקת, איזה סדרן אחד בא, אומר, מה את רוצה? ואני אמא של אבי נימני, תן לי להיכנס. היום היו לו 40 מאות. והוא סוגר לי ככה את השער. על המזל שלי, ואני מסתכלת מאחור הקטן, היה איזה חור קטן. אני רוצה לראות מישהו שאני אקיש, אני רוצה להיכנס, לראות מה עם הילד. על המזל שלי מקנה, כי הוציאו אותו באותו רגע, אני לא יודעת מה זה היה, והוא עבר, ואני אומרת לו באנגלית, זה mother is אבי נימני. אני עושה לו ככה, אז הוא פתח לי. ואני נכנסת, ואני רואה אותה עם תחפושת, והאדון ממשיך לשחק. מישהו מאחורה, אחד המקללים, אמר, כנראה אבי נימני צריך כל משחק לפתוח את הראש בשביל לשחק טוב. ואני כבר לא יכולתי להתאפק, הסתובבתי, אמרתי לו, איך אתה מעז לדבר ככה? לבן אדם יש חיים, החיים שלו לא נגמרים במגרש, איך אתה מעז להגיד, אתה בסך הכל בא לראות משחק והולך הביתה. ומאז אני לא רואה משחקים בשידור חי. ולא עשתה כלום בגיל. כלום, לא עשתה. וכמה אתה היום? 36. אתה מרגיש טוב שהפסקת? אין לך התגעגועים וזה? או שאתה טיפו... אני זה לא מעניין אותי, לא אומר לך לי. אם אתה שפרשתי, לא מעניין אותי. קודם כל אין לי את הזמן בכלל לחשוב על זה, ודבר שני, אני... במחשבה הכנתי את עצמי הרבה לפני. הכנתי את עצמי במחשבה הרבה לפני. האנשים שעזרו לי הכי הרבה כשעליתי לבוגרים היו אורי מלמיליאן ואבי כהן הירושלמי, בעיקר. ניסים בכר אימן אז, והיו לנו שחקנים פצועים, והיו לנו חסר שחקנים בקישור. היינו צריכים לשחק עם כפר סבא. ושחקן, אמרתי לו, קח את אבי. הוא אומר, כן, אבל אני שמעתי שהוא מחזיק הרבה בכדור וזה, ואיך הוא יתמודד מול ביאס. ידעתי שזו ההזדמנות הכי גדולה שלי. באמת לתת איזושהי קפיצה גדולה קדימה. אמרתי לו, תשמע, ניסים, תן לו צ'אנס. אם זה יצליח, כולם יזכרו שאתה העלית אותו לבוגרים. קיבלתי שחקן מצטיין במשחק הזה. בישלתי גול, ועשו עליי גם פנדל, שאורי מלמיליאן הפקיע, וניצחנו 3-0. היה משחק. באתי לשמעון קורק ואמרתי לו, תגיד לי, אבי נימני זה שחקן שלא בהרכב של מכבי תל אביב? הוא אומר לי, למה? אמרתי לו, שחקן כזה אם לא בהרכב, סימן שאנחנו משחקים באירופה. ראיתי בן 17 במשחק הזה. ראיתי שהולך להיות במכבי שחקן, לא טעיתי. אהבתי את המשחק שלו, ונהניתי לשחק לידו, למרות שהוא אומר שהוא נהנה, גם אני נהניתי, כי ראית שגודל פה שחקן שזה לטווח של 10 שנים. אורי, הוא היה בשבילי אליל ילדות, גם כשהייתי ילד מאוד אהבתי אותו, ולבוא ולשחק איתו ביחד ולהסתכל עליו מקרוב, ואפשר ללמוד כל כך הרבה דברים, ואני התאמנתי הרבה במהלך אימונים לנסות להגיע לרמת הביצוע של אורי, ואי אפשר, זה טוב מדי, ואני לא הצלחתי, באמת. היה לו את הבעיטות הטובות ביותר, וזו זכות גדולה. מערכת היחסים שהייתה לי עם הילד הזה, היא הייתה די שונה. מאוד אהבתי אותו, באמת מאוד אהבתי אותו. הוא היה חינני כזה וחמוד. יום הולדת בן 9. יום הולדת של 9, כבר עשינו ביופסיה. כי הוא היה משחק הרבה כדורגל. אז בלילה היו כואבים לו הרגליים, לקחתי אותו לרופא, הוא אמר זה גדילה. ככה הוא אמר, זה גדילה. גדילה פעם, פעמיים, ראיתי שמשהו לא בסדר. עשינו צילום, ואותו יום, איך שהגענו, ראינו שפה מנופח לו. הצד היה לו מנופח. נסענו לאיכילוב ביום הראשון של הלימודים. וכשהבאנו אותו לבית חולים, אמרנו לו, תגיד לי, איזה אחד, מי שאתה רוצה אנחנו נביא לך. אבי נימני.